שלום לצופים בבית. מה שבעצם הרמח"ל הולך להביא לנו פה בפרק הזה, זה על דברים נוספים שקיימים שמחוץ לבינתנו או גם מחוץ לראייתנו. אנחנו נסביר כמובן את הדברים לעומקן. ואולם, כך כותב הרמח"ל, נמצא מין אחד של נבראים שהוא כמו אמצעי בין רוחני לבין גשמי. כולנו יודעים שהחלקים הרוחניים שנמצאים בעולמות הם כמו מלאכים, כמו סרפים, כמו חיות ואופני הקודש. יש חלקים, יש רכיבים רוחניים שנמצאים בעולמות עליונים שהם רחוקים מאיתנו. יש חלקים שהם גם רוחניים וגם גשמיים, שזה בעצם האדם. אומר כאן הרמח"ל שיש חלקים מסוימים, נבראים מסוימים, שהם באמצע כזה, הם בין מלאך לבין אדם. והיינו, שבאמת אינו מורגש בחושנו. כמובן שהחושים שלנו לא מסוגלים לקלוט כל דבר, לא מסוגלים לראות כל דבר. דוגמה פשוטה, כולנו יודעים נניח שמי שהיה פעם ביקר פעם בהצגה של דולפינים שמופיעים איזה הצגה מסוימת, אז למדריך יש את המשרוקית הזאת, והוא ככה שורק בתדר כזה, שאנחנו בכלל לא שמים לב וגם לא מסוגלים לשמוע את התדר הזה. ואותם דולפינים, הם שומעים את התדר, ועל פי זה הם גם פועלים, או מאמן כלבים. יש להם תדרים מסוימים שאנחנו לא מסוגלים. הספקטרום תדרים של האדם, אם אני לא טועה, הוא בין 20 הרץ ל-20 קילו הרץ. זה ספקטרום מאוד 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 צר, אבל ישנם הרבה מאוד מאוד תדרים. שזה שאנחנו לא שומעים, זה לא אומר שאין את אותם קולות. יש קולות, רק אנחנו מוגבלים, האדם מוגבל. האדם מוגבל בשמיעה שלו, האדם מוגבל בראייה שלו, גם ספקטרום הראייה שלנו מאוד מאוד מוגבל. אנחנו איננו מסוגלים לראות תדרים של אור מסוימים כמו רנטגן, אולטרה סגול, קרני אקס, גלי קול, גלי אור, גלי FM, גלי AM. לא מסוגלים, האדם לא מסוגל. תכף נראה גם מדוע, הרמח"ל מדבר גם על זה. למה האדם בעצם הוא נוצר בהגבלה כזאת, שהוא לא יהיה מסוגל לא לשמוע כל דבר ולא לראות כל דבר, חז"ל מדברים גם על זה. ואז הוא אומר, כן, אבל אותו חלק שהוא באמצע, שהוא בין אדם לבין מלאך, נבדל בעניינו מן הסוג המלאכי, על אף פי שיתדמה לו באיזה בחינות, זאת אומרת, יש לו בחינות מסוימות לאותו דבר שהוא באמצע, תכף נראה מה זה הדבר הזה, ויש לו חוקים פרטיים וגבולים מיוחדים, כפי מציאותם באמת. זאת אומרת, הוא מדבר פה על איזה נברא, יצור, נברא מסוים שהוא בין מלאך לבין אדם. ונקרא זה המין, לא לפחד, לא ליפול מהכיסא, אנחנו נסביר, נקרא זה המין השדי, שהוא מן השדים, ואולם גם הוא התחלק לפרטים אחדים שישו מן הכללי. זאת אומרת, כשאנחנו שומעים את המילה הזאת, וואו, שדים זה דבר מפחיד. עד כאן, עד שדים. אבל כנראה שישנם יצורים, ישנם נבראים, שהם מסווגים בקטגוריה הזאת של בין אדם מצד אחד לבין מלאך, הם משהו באמצע. כמובן שהשאלה הנשאלת, קודם כל, האם יש שדים בעולם? יש כזה דבר? אם הרמח"ל מדבר, זאת אומרת, סביר להניח שהוא... הוא לא המציא את זה ממה שהוא חשב, הוא קיבל את זה מרבותיו, שקיבלו את זה מרבותיהם, ממשה רבנו, עד לבורא יתברך. אז כנראה שישנם כוחות רוחניים שהם באמצע, לא מלאך ולא אדם. על פי מקורות שלנו, של היהודים, אני רוצה להביא כמה מקורות על הדברים האלה, שאכן חז"ל מאשרים את הדבר הזה, את הנברא הזה, שהוא נקרא בין לבין, אותו שין דלת. ישנה מסכת במסכת אבות, פרק במסכת אבות, פרק חמישי, משנה ו' שאומרת כך, 10 דברים נבראו בערב שבת בין השמשות. כשברא הבורא את העולם, הוא סיים את עבודתו, והנה זמן בין השמשות, בין שקיעת החמה לצאת הכוכבים, ערב שבת, יום שישי בערב, ברא הבורא עוד 10 דברים. מה הם 10 הדברים? חז"ל נותנים לנו פה את המניין של אותם 10 דברים. פי הארץ, אותה פי הארץ שפתחה את פיה בזמן קורח ועדתו. כן? שאלה שנשאלת, אנחנו עושים אותה עכשיו בצד, נקפיא אותה, אם יהיה זמן נחזור אליה, זה בעצם אם פי הארץ נברא כבר בין השמשות בבריאת העולם, אז לקורח ועל העדתו כביכול לא הייתה בחירה. זה כבר נקבע מבריאת העולם שפי הארץ תיפתח ותאכל את קורח ועדתו. איפה הבחירה? הקפאה. ופי הבאר,
דבר שני שנברא, אותה בערה של מרים, שליוותה את עם ישראל במשך 40 שנה במדבר, זה גם דבר שנברא בין השמטות. הכין אותם אותו בורא עולם, אותם חומרים, אותם חומרי יסוד בסיסיים, אמר זה לשעת הצורך, 10 דברים. ופי האתון, אתונו של בלעם, אותו בלעם שהיה נביא, אחד מגדולי, אם לא הגדול ביותר של נביאי אומות העולם, אותה אתון שדיברה. אתון חמור מדבר. והקשת, קשת בענן שאנחנו רואים, דבר שנברא בעשרת, בין השמשות, אותה קשת שנראה בתקופת המבול, בזמנו של נוח, והמן, זה הדבר החמישי, המן שירד לעם ישראל במשך 40 שנה במדבר, זן אותם, והמטה, מטה של משה רבנו, מטה האלוקים, אותו מטה שהיה מאדם הראשון, מאברהם אבינו, אותו מטה שעבר עד למשה רבנו, השמיר, תולעת מיוחדת בזמן ששלמה המלך בנה את בית המקדש, אותם אבנים, לא צריך להגיד לכם רבותיי, שמי שביקר פעם במנהרות הכותל, ראה אחת האבנים שם 12 מטר רוחב, 6 מטר עומק, 3-4 מטר גובה, משהו מפלצתי. אז עוד לא היו דיסקים, ועלו יהיו מכונות שחוצבים את הזה, אז תולעת שמיר הייתה בפיה, הייתה חוצבת לאט לאט את אותו, זה דבר שנברא גם בין השמשות. והכתב, הכתב של לוחות הברית, והמכתב, אותו מכתב, אותם 10 הדיברות, והלוחות עצמם מאבן הסנפריון. זה 10 דברים. וחזל ממשיכים ואומרים, ויש אומרים, אף המזיקים, אותם בסוגריים שנקרא להם שדים, מזיקים. מה זאת אומרת יש אומרים? מה שאנחנו מבינים את המושג הזה, או מנסים להבין את המושג הזה, יש אומרים, מה הכוונה יש אומרים? לא הכוונה יש אומרים שאם הם נבראו או לא נבראו. פשוט שנבראו, אלא יש אומרים, יש כאלה סוברים שהם נבראו בין השמשות, ויש כאלה שסוברים שהם נבראו לא בין השמשות. זאת אומרת, יש בריאה כזאת שנקראת מזיקים, או בלשון שאנחנו מכירים, השדים. מה הכוונה? בואו ניסה להבין את הגמרא, יש גמרא מאוד מאוד מיוחדת שחזל כבר מדברים על הנושא הזה, ניתן כמה מקורות שבאמת חזל, ואז נשווה את זה עם מה שהרמח"ל אומר, שחזל אכן מאשרים, יש מושגים רוחניים כאלה שבין מלאך לבין אדם, שלנו אין אפשרות לראות את היצורים האלה, את הנבראים האלה, אין לנו אפשרות אולי גם לתקשר איתם, אבל הם קיימים, ולא רק שהם קיימים, יש להם גם תפקיד מסוים, יש להם תפקיד. חז"ל באים להגיד לנו קודם כל תיאור על האנשים האלה, או לנבראים האלה. אומרים חז"ל, 6 דברים נבראו בשדים, 3 כמלאכי השרת, ו3 כבני אדם. עכשיו רבותיי, זה לא כדי להפחיד את האדם, אלא כדי לתת לנו להבין מושגים רוחניים שנמצאים, ומה תפקידם, בשביל מה הם נוצרו, מה הם צריכים לעשות. וכשנדע את הדברים האלה, אנחנו נצא עם שכר מאוד מאוד גבוה. נוכל בעצם לראות בעצם דברים שקורים לנו, לאדם, בתקופות מסוימים. יש דברים שגורמים לנו או משפיעים על מהלך החיים שלנו, דברים שאנחנו לא כל כך מודעים להם. אם כן, 6 דברים נבראו בשדים, 3 כמלאכי השרת ו3 כבני אדם. כלומר, אומרים חז"ל, השדים, המזיקים האלה הם הממוצע. מהם 3 דברים שנבראו לאותם יצורים כמו מלאכי השרת? אז 1, יש להם כנפיים כמלאכי השרת. זאת אומרת, יש להם יכולת מעוף. הם יכולים לעוף ממקום למקום. השני, עפים מסוף העולם ועד סופו. הם יכולים להגיע ברגע נתון מסוים ממקום א' למקום ב'. זאת אומרת, הם מחוץ למוגבלות הזמן. זמן ומקום הם לא מושג אצלהם. אצלנו זה כן, אצל האדם. לנו יש מושג של זמן, האדם צריך תמיד מייחס את עצמו למקום מסוים, לזמן מסוים, וכבר הסברנו בשיעורים הקודמים שזמן ומקום זה פונקציות אינטגרליות שקשורות אחת לשנייה, שבורא עולם החליט לברוא את העולם והחליט לברוא גם מושג שנקרא זמן, מתי? במילה בראשית. אז כדי לברוא זמן, הזמן צריך את המקום שלו, את התכונות שלו, את המוגבלות שלו, וזה המקום וזוהי גם הצורה. אז הם יש להם יכולת גם להגיע בנקודה אפס, בזמן אפס, היום תורת הקוונטים בפיזיקה המודרנית יכולה קצת להסביר את הנושאים האלה שכבר התורה דיברה עליהם לפני 3,300 שנה. עפים מסוף העולם ועד סופו. כלומר, יש להם אפשרות להגיע לכל מקום ללא הגבלה בנקודת זמן אפס. הדבר השלישי שהמלאכים, שאותם סוגים של נבראים יודעים, הם יודעים מה העתיד להיות, הם יכולים לצפות על העתיד. כמו שאמרנו, הם מחוץ למסגרת הזמן.
מה שלושת הדברים שהם כבני אדם? א', אוכלים ושותים כבני אדם. אוכל, אוכל. דברים רוחניים, איך יכול להיות? ב', פרים ורבים כבני אדם. ג', מתים כבני אדם. אלה שלושת התכונות שיש להם שהם דומים לבני אדם. זאת אומרת, הנה ששת התכונות של אותם... אותם נבראים רוחניים שאנחנו קוראים להם מזיקים או שדים או בצורה המיוחדת הזאת. אם כן, חז"ל כבר בהרבה מקומות בתלמוד מתייחסים או מייחסים את המושג הזה של אותם כוחות נבראים, ואני רוצה להגיד לכם בעצם מה הרמח"ל כותב עליהם. והנה, היות שגזרה חוכמתו התברך שיהיה בעולם מציאות הטוב והרע, כמו שזכרנו, טוב ורע זה מציאות שישנה בעולם, והיא מופעלת, היא מציאות שמופעלת. הנה תחילת עניין זה שצריך שיהיה בכוחות האלה השורשיים, ואחריהם יימשך הדבר בשפלים. זאת אומרת, אותם כוחות של טוב ורע שנמצאים בעולמות רוחניים מסוימים, הם משפיעים כאן עלינו על הדברים השפלים. השפלים זה לא דבר שהוא שפל מבחינת המהות שלו, השפלים זאת אומרת ששפלים כאן בעולם הזה, בארץ, בכדור הארץ. וימצא מצב כזה של טוב ורע. ומוסיף הרמח"ל ואומר, כך בשיעור זה תינתן שליטה וממשלה אל כלל הכוחות האלה. זאת אומרת, יש כוחות טוב, יש כוחות רע. כוחות הרע האלה בעצם המזיקים, אותם אלה שמוציאים לפועל את מה שצריך להוציא לפועל. כוחות טוב, אנחנו קוראים להם מלאכים טובים, מגינים, אותם שנותנים את הטוב לאדם. כך בשיעור הזה תינתן שליטה וממשלה אל כלל הכוחות האלה, יש להם כוחות, או אל חלקים ממנו שיפעלו פה באדם. והנה, בהתגבר הכוחות האלה ובמושלם, ייכחש כוח הטוב ויתקלקל מצב. זאת אומרת, מה שכותב פה הרמח"ל בעצם, שני הכוחות האלה הם מופעלים בצורה של מאזניים. מצב מצוים שכוחות הטוב בעצם מתקלקלים, ממילא באופן מוכרח, הכוח, כוחות הרע הם הולכים ומתגברים. יש מצב אחר שיכול להיות, שכוחות הרע בעצם הולכים ומתקלקלים, מה הכוון מתקלקלים? מלשון קלקול שהאדם מקלקל אותם, האדם מוריד אותם, ממילא באופן מוכרח, הכוחות של הטוב הולכים ומתגברים. וזה בעצם מה שקורה לנו במהלך כל החיים שלנו, בין הטוב לבין הרע. הניסיון הראשון של האדם הראשון, עץ הדעת טוב ורע, המלחמה הזאת. עכשיו, אלה שמוציאים לפועל את כוחות הטוב, שמוציאים בעצם לאדם את ההשלכות, את התוצאות, זה או המלאכים הטובים שנקרא להם, או אלה שהרמח"ל דיבר עליהם, הסוג השדי, הסוג של המזיקים האלה, שהם מוצאים לפועל גם כן את אותם, אותו הרע שאמור וצריך לבוא חס ושלום על האדם. חז"ל מדברים, מספרים לנו במסכת פסחים, על שפעם היה נוהג בזמן שבחורבן, אחרי חורבן בית, חורבן בית שני, היה נוהג, חז"ל מספרים לנו שאל תצא יחידי לא בלילי רביעיות ולא בלילי שישיות. זאת אומרת, סכנה לאדם לצאת יום שישי בלילה, יום שלישי בלילה. למה? שואלים חז"ל למה, מה הבעיה הסכנה? מפני שאגרת בת מחלת. הייתה שדה בחירה מאוד מאוד מאוד. היו לה הרבה מאוד מאוד חיילים בתחום שלה. היא ושמונה עשר ריבו של מלאכי חבלה יוצאים. זאת אומרת, שימו לב, הסוג הזה, השדי הזה שהרמח"ל מדבר עליו, הסוג הזה שבין אדם למלאך, בלשון התלמוד נקרא מלאכי חבלה. מזיקים. יוצאים. היא ושמונה עשר ריבו של מלאכי חבלה יוצאים. וכל אחד ואחד מהם יש לו רשות לחבל בפני עצמו. למה אומרים למשל האדם, אל תכניס את עצמך למקום סכנה? כי כשאדם מכניס את עצמו למקום סכנה, אז מסתכלים בשמיים לראות אם יש לו זכויות, כדי להציל אותו מאותה סכנה. ואם אין לו מספיק זכויות, או מטעמים שונים ומשונים, אין אפשרות להוציא, או לא, אין זכות להציל אותו מהמקום הסכנה, אז צריך להפעיל לו עכשיו, את כביכול את הרע הזה שבבחירה שלו הוא עשה. מי שמפעיל את הרע הזה, זה אותם מלאכי חבלה, אותם יצורים, אותם נבראים. יש לו רשות לחבל בפני עצמו, הוא המוציא לפועל. חז"ל ממשיכים ואומרים, כן, הייתה להם רשות. הייתה להם רשות בכל שעות היממה, בכל שעות השבוע להזיק, להוציא לפועל. עד תקופה מסוימת, תקופתו של רבי חנינא בן דוסא. מה היה בתקופה הזאת?
אומרים חזן שפעם אחת פגע אותה שדה, אותה אגרת בת מחלת, ברבי חנינה בן דוסה. אמרה לו, תשמע, אם לא היו מכריזים עליך בשמיים, יזהרו בחנינה בן דוסה, תיזהרו לא לגעת בו, אל תפגעו בו, אם לא היו מכריזים עליך בשמיים, הייתי מחסדת אותך. כנראה, מה הכוונה? שהוא יצא בלילה יחידי. איי, שימו לב רבותיי, אותה שדה בחירה כנראה ששמעה מאחורי הפרגוד, כי היא עובדה שהיא שמעה. אמרו באחורי הפרגוד בחנינה בן דוסה לא לפגוע את רצון. רבי חנינה בן דוסה אמר, אם ככה, אם עכשיו אין לך רשות לפגוע בי, אז את יודעת מה אני עושה? אני גוזר עלייך שלא תהיי ביישוב, אין לך רשות להיות ביישוב, זהו גמרנו. אם אני כזה חשוב בשמיים, ויש לי כזה כוח, אני גוזר עלייך, תתרחקי ממקום יישוב. אומר מחזל, שהתחילה לבכות, אמרה לו במיתות הממרה, עשה טובה כבוד הרב, תשאיר לי משהו. הרי יש לי תפקיד בעולם, אני לא יכולה להתבטל מהתפקיד שלי. תשאיר משהו, תשאיר לי משהו. מה עשה רבי חנן בן דוסה? השאיר לה לילי שבתות ולילי רביעות. זאת אומרת, את יודעת מה? את יכולה לפעול רק בזמנים מסוימים נקודה. שלישי בלילה, רביעי בלילה, שישי בלילה. זהו. מספרים חז"ל על תקופה אחרת, תקופה באביי, אחד מהאמוראים, שאותו דבר, פגעה בו אותה השדה, ואמרה לו, אם לא היו מכריזים עליך בשמיים, הייתי מחסלת אותך. הוא הרגיש שוב שזה את רצון, ואמר לה, אני גוזר עלייך שאין לך רשות להיכנס למקום יישוב לעולם. גזר עליה לעולם. גם אמר לו, תשאיר משהו, אז זה מה... אמר, טוב, רק במדבריות, במקום שומם שאין בו אדם. חז"ל באים ומדגישים לנו את הדבר הבא, רבותיי. יש רשות למזיקים לבוא ולהוציא לפועל על האדם, הם כוחות הרע שפועלים. הם כוחות הרע, כמו שאומר פה. ייכחש כוח הטוב, והתקלקל מצב הכוחות שורשי הנבראים שזכרנו. והתחלשו הם וענפיהם. הטוב נחלש, הרע גודל. וכשיוכנעו הכוחות האלה, ותינטל מהם השליטה והפעלה, על איזה כוחות? כוחות הרע. איך הם יוכנעו? עוד פעם, אדם יקדש את עצמו, יעלה את עצמו, יעבוד על עצמו. כוחות הרע האלה, מה יקרה להם? הם יכחשו, ובהכרח, כותב פה הרמח"ל, יגבר הטוב ויתוקנו שורשי הנבראים ויתייצבו במצב הטוב ויתחזקו הם וענפיהם. הטוב שבנו ילך ויגבר. זאת אומרת, יש לאדם את האפשרות לשלוט בין כוחות הטוב שהם קיימים ונמצאים, לבין כוחות הרע שהם קיימים ונמצאים, ויש להם תפקיד. הרי אם הם נבראים, לא ברור אותם, סתם, יש להם תפקיד. אנחנו אכן יכולים לשלוט עליהם. בדרך שלנו, בעשייה שלנו, בכוונות שלנו, בריאות שלנו, כל זה אנחנו אכן יכולים לשלוט. חז"ל ממשיכים ואומרים לנו דוגמאות אחרות, אפילו שלמה המלך, מהפסוק בקהלת. עשיתי לי שרים ושרות ותענוגי ובני אדם שידה ושידות. יש, קיימים, כוחות הרע, המזיקים. אנחנו יכולים לשלוט עליהם, להרחיק אותם, להתקדש, להיטהר, להתברך, לכולנו. שיהיה לנו המשך יום נעים ונפלא. תודה רבה.